אבא הוא אבא לשישה ילדים, בן אדם שעובד כל החיים שלו. מעולם לא זוכרת אותו כבן אדם ששתה כדורים, או שבן אדם שהיה חולה באיזה משהו, לא ראה קופת חולים מימיו, לא ראה משהו שצביע שהיינו נרתעים מאיזה משהו, כלום. פשוט היה עובד, היה מפרנס את המשפחה ומסתרך, שכל האונקולוגי הוא נקרא אותו. בן אדם שאף פעם לא התקשר או התלונן על משהו שהוא לא בריא או על לב או אפילו צינון, זוכרת שהוא היה אפילו מצונן והוא היה מתחודד עם זה, אפילו לא לוקח כדורים, זוכרת היה מקנח טאפ-טאפ וכאן רגיל לעבודה, תפילות, הכל היה הולך לפי הסדר, גם כשהוא היה בשבועיים האחרונים שהוא בעצם מופתר, הוא גם הלך לתפילה, לא עניין אותו שום דבר, הוא לא ידע שזה בעצם המחלה הזאת, אבל עדיין לא יודע שהוא לא, אתה יודע, בן אדם בריא, לכל דבר. תראה, הוא עבד בסופר בגדול, הוא עבד בסופר, וסופר זה סופר, אתה יודע, יש מלא אנשים שם, זה היה תפילת הקורונה, לא הייתה מודעות כל כך. עוד איזשהו בן אדם שנוסע בתחבורה ציבורית, הוא בן אדם שהוא לא היה לו רכב, אתה יודע, הוא היה נוסע בתחבורה ציבורית, היה עולה בבית כנסת, הוא התחיל להרגיש לא טוב, לא הבנו בהתחלה מה זה, לא הכרנו בדיוק את המחלה הזאת, אני זוכרת שהוא נפטר ביום שבת, אני זוכרת שביום שלישי כבר הוא התקשר ואמר שאמא התקשרה ואמר שהוא לא מרגיש טוב ולא כל כך הבנו, שאלנו אותו מה, אז הוא אמר שהוא קצת חלש והוא קצת זה, והתקשרתי למעלה, אני זוכרת, אני טיפלתי בזה. התקשרתי למעלה, אמרתי להם שאני רוצה, אני חושבת שאבא חולה בקורונה, אז הם אמרו, היה בחול, אמרנו לו לא, אם הוא היה להתחול למורמת, אמרנו לו לא, אבל אמרנו שיש לו את כל התסמינים, אז הם אמרו לא, הוא לא צריך בדיקת קורונה, תשב בבית ותראו לאן זה מתפתח. אני לא שתקתי ולא נרדעתי, והזמנתי לו רופא מחברת נטל, שיבוא לבדוק אותו. הם שאלו אותם, יש לו תסמינים, אז אמרנו לפי מה שאנחנו אומרים, יש תסמינים, מה דעתו שאין? אז הם באו אחרי 7 שעות אולי, באו, בדקו אותו, וטענו שאין לו שום דבר, השילוב שלו זה לא היה בכלל קורונה, זה היה סימון, נתנו לו סירופ, ובזה זה נגמר. היום, זה יום חמישי, הוא כנראה שהוא השתעל ושהוא השתעל, אבל לא היה לו חוסר נשימה או משהו, הוא פשוט השתעל, היה חלש מאוד, עוד פעם, לא קיבלנו הדרכה שזה יכול להיות קורונה, כמה פעמים התקשרתי למעדה לפיקוד העורף, פניתי על כל המקומות האפשריים, כולם אמרו שזה בסדר וזה נורמלי. ובן אדם ביום שישי אכל שתה, הכל כרגיל, וביום שבת פשוט לא קם מהשינה. אני תמיד, כששואלים אותי איך זה היה ואיך הכל, אני תמיד אומרת שאני, כשקברנו את אבא, הייתי מחותכת בגיסתי, ואחי וגיסתי חלו בקורונה ולא ידענו מזה, אבל הם היו חולים מומתים, ידענו את זה בדיעבד אחרי יומיים, ואנחנו היינו איתם 24 שעות, ופשוט לא הורדנו לא מסכות ולא כפפות, וזה בעצם אחרי שעשינו בדיקה וגילו שגם אנחנו לא חולים, וזה בעצם מה ששמר עלינו. תמיד נותן את הדוגמה הזה, כי בעצם אנחנו התחבקנו איתם והכל, ועדיין לא נדבקנו, כי בעצם היינו מוגנים, היינו עם מסכת 95, והיינו עם כפפות, וידענו להשתף בידיים, וככה, כשישבנו שבעה, אז לא ישבנו אחד עד השני, ואני גם לא הבנתי את הקורונה, ומאז שאבא נפטר, אני הבנתי באמת שזו מחלה נוראית, ולגמרי צריך לשמור על ההנחיות של משרד הבריאות, אומרים, כי זה לגמרי שומר. אני לגמרי קוראת לתושבים באור יהודה, אני אומרת שכן חשוב לשמור על ההנחיות, וכן חשוב לעשות מסכה, וכן חשוב לשטוף ידיים, וכן, זה לגמרי שומר ומציל חיים. בתור אחת שעברה את הניסיון הזה אישית, אני באופן אישי מאוד מאוד מטריעה וחושבת שזה ההנחיות של משרד הבריאות אומרים, הם לגמרי שומרים על החיים. לא רק שלנו, גם של האחרים, של הסובבים.